שלום. עמוד קוף דלת 11 שורות לפני הסוף. למלאות למלואה של שאיפה זו צריך דווקא שציבור זה יהיה בעל מדינה פוליטית וסוציאלית וכיסא ממלכה לאומית ברום התרבות האנושית. עם חכם ונבון וגוי גדול, האידאה האלוקית המוחלטת מושלת שמה ומחיה את העם ואת הארץ במקור חייה. אם כן, כדי שיהיה אחדות בין האידאה האלוקית והאידאה הלאומית צריך ממלכה, צריך מדינה. אף על פי שגם בחיי הפרט צריך לסדר בין האמונה והדבקות האלוקית לבין חיים ישרים, לעשות כמו שכתוב בסורה השלישית של הפסקה, ישמור את דרך השם לעשות צדקה ומשפט. צדקה, משפט כלפי אדם, כלפי השם, של הפרט, אבל גם צר של הכלל, כדי שיהיה למלואה של שאיפה זו. אבל אם זה הפרט, זה מעולה, אבל זה לא במלואה. כי אז אפשר לומר, התורה היא קדושה, היא טובה לפרט, היא לא טובה לכלל. הכלל קשה עליה. מי טען את הטענה הזאת? הנצרות, שאמרה, תנו לקיסר מה ששייך לקיסר, ותנו לאלוהים מה ששייך לאלוהים. הפרט שייך לאלוהים, המדינה שייכת לקיסר. כי לסדר מדינה על פי דבר השם ובלתי אפשרי. מדינה זה פח אשפה, זה מזבלה, והיחיד צריך לשרוד בתוך המזבלה הזאת. אבל אנחנו אומרים לא נכון, הכל צריך להיות מואר על ידי דבר השם. בדיוק דיברנו על זה אתמול בצהריים. הפרדת דת ומדינה. זה לא קל לחבר דת ומדינה. ולכן יש שמתייאשים. אז הם אומרים שבת לפרט, נישואים לפרט, גירושים לפרט, גיור לפרט. מדינה זה מסגרת ניטרלית חילונית, והפרט יכול לקיים מצוות, ירא שמיים, ככה כולם יהיו שבעי רצון. החילונים יהיו שבעי רצון שלא נכנסים להם בעניינים, הדתיים יהיו שבעי רצון, החרדים יהיו שבעי רצון, רק ריבונו של עולם לא יהיה שבעי רצון. כי לא בשביל זה נבחר אברהם אבינו, אלא בשכר לגוי גדול. אז כמובן, המציאות העכשווית היא לא אידיאלית, צריך סבלנות, לאט לאט, אבל לא ויתור.
אז למלואה של שאיפה זו צריך דווקא שציבור זה יהיה בעל מדינה פוליטית וסוציאלית. פוליטית הכוונה מלך. הנהגה. סוציאלית הכוונה שהמדינה היא שמטפלת בבעיות של האנשים. העניים וכן הלאה וכן הלאה. זה האידיאל שלנו. אלא מה? לא הצלחנו. אנחנו מודים. זה בעמוד י' ד' פסקה ג', עזבנו את הפוליטיקה העולמית. עולמית הכוונה אצל הרב קוק עולמזאית. זה מתורגם מגרמנית ולטיש, ולט. די ולט זה העולם הזה. עולמי, העולם הזאי. מאונס, איזה אונס? הרומאים לקחו לנו את המדינה שיש בו רצון פנימי. כי לא היינו מסוגלים לעשות את זה טוב. אז טוב שהרומאים לקחו. עד אשר תבוא את מושערה שיהיה אפשר לנהל ממלכה בלא רישה וברבריות. זהו הזמן שאנו מקווים. מובן הדבר שכדי להגשימו אנו צריכים להתעורר בכוחותינו כולם. זה לא יבוא לבד, להשתמש בכל האמצעים שהזמן מביא. הכל יד אל בורא עולמי מנהלת, אבל הייחוד הוא ייחוד מוכרח בחלה נפשנו בחטאים האיומים של הנהגת ממלכה שלנו בעת רעה. הנה הגיע הזמן, עכשיו, קרוב מאוד. העולם יתבשם ואנו נוכל כבר להכין עצמנו, כי לנו כבר יהיה אפשר יהיה לנהל ממלכתים לסודות הטוב, החוכמה, היושר והרע האלוקית הברורה. וכולו, יהיה אפשרי. הוא לא אומר היום, אבל עוד מעט, עוד מעט. נכשלנו. עכשיו חוזרים. החרדים חושבים שגם עכשיו אי אפשר. מתי אי אפשר? כשיבוא משיח. זה נכון. שיבוא משיח זה יהיה. השאלה היא, האם לא לעשות כלום והמשיח הוא יבוא ויעשה, או צריך להכין. במילים אחרות, האם המשיח הוא יעשה מהפכה ניסית, או צריך לנשום רוחו של משיח. ולאור רוחו של משיח, להתחיל להכין, לבסס את הממלכה. ולהתאמץ, להקים ממלכה שמתהלכת על פי דבר השם. גם בעמוד קוף למד ג' קוף למד ג' באמצע, נאה עד אין חקר. נאה עד אין חקר, הוא האידיאל של הקמת עם סגולה, ממלכת כהנים וגוי קדוש, מתוך עם שקוע בעבדות האיומה, מצרים, אשר מרגליות, מרגלית, נוצצת, פטריארכליות, אבות, אברהם, יצחק, יעקב, שרה, רחל ולאה, של גזע, מוצאו, מבריקות את חושקו. אנחנו בחושך מצרים, אבל אנחנו צאצאי אברהם יצחק ויעקב. במרומים האלוקיים שוכן האידיאל בחוויון סתר טהרתו, הוא צריך להתגלם, להתעטב בגדר מיוחדת, מה? בבני אדם, בעלי יצרים טובים וגם רעים.
יש כל מיני בני אדם, אבל גם צריך לבנות ציבור, צדיקים בינוניים ורשעים. בקיבוצים, קבוצות, נצרכים למחיה וכלכלה. מדינה לאחיזה בקרקע, למשטר ממשלה, ואחרים הקיבוצים צריכים להחליט את הכל מראש הפסגה של תורי רוח ודיני נשמה רוממה, עד שפל התחתית של פחותי נפש הנועדים להתעסקות השפלה של הצדדים הנמוכים שבחיים. תלמידי חכמים גדולים ואנשים פשוטים שעוסקים בתעשייה, בחקלאות, וכל זה בונה עם יחד וכן הלאה. למות פה אפילו יותר קיצוני. עמות פה פסקה ממה. כשם שאי אפשר ליין ולא שמרים, כך אי אפשר לעולם ולא רשעים. שרי רשעים, אנשים חומרניים מאוד, מטריאליסטים. וכשם שהשמרים מעמידים את היין ומשמרים אותו, כך הרצון הגס של הרשעים גורם קיום ועמדה לשפלת החיים כולם של כל הבינוניים והצדיקים. הם עוסקים בדברים מעשיים. זה אומה. כשכולם יהיו צדיקים, כולם יהיו זה וזה. זה לא חוכמה. אבל גם היום יש צדיקים, יש בינוניים, יש רשעים. וצריך להתחיל לבנות אומה. שיוסוד כיסא השם בעולם. זה לא למחר, אבל לאט לאט. אז נחזור לעמוד קוף דלת, למילואה של שאיפה זו, של ייחוד האידאה האלוקית והאידאה הלאומית, של סגנון האמונה והדבקות האלוקית, עם סדר החיים, המעשים, כדי שיהיה מלא, צריך דווקא שציבור זה יהיה בעל מדינה פוליטית וסוציאלית וכיסא ממלכה לאומית. כלומר, לאום, ממלכה, מדינה, לא קהילה. גם קהילה זה יפה, אבל מדינה ברום התרבות האנושית. כי יש בעולם מדינות קטנות של כמה קילומטרים, כמו מונאקו. יודעים איפה זה? בדרום צרפת, על יד הים התיכון. זה קטן, כמה קילומטרים. ליכטנשטיין, זה על יד בלגיה, גרמניה. זה קטנצ'יק. קטנצ'יק חמוד וזה, זה לא חוכמה. למעשה זה לא ממש מדינה, זה התנחלות. זה לא, שיהיה. אז יש כאלה מדינות קטנות של כמה אלפי אנשים נחמדים וטובים וזה, לא, זה זה עוד לא אחדות השם, השם אחד. ברום התרבות האנושית. עם חכם ונבון וגוי גדול, והאידאה האלוקית המוחלטת. לא פשרה. קצת דעת. לא. הכל מושלת שמה ומחיה את העם ואת הארץ במאור חייה. תרבות הכוונה, כלכלה, ביטחון וגם תרבות במובן של החינוך. תרבות וחינוך זה דבר אחד. גם במובן הזה. עם חכם, נבון, חכם ונבון בכל, גוי גדול. למען דעת,
שלא רק יחידים חסידים, חכמים מצוינים, חסידים ונזירים ואנשי קודש חיים באור היד האלוקית, כי גם עמים שלמים מתוקנים ושוכננים בכל תיקוני התרבות ביישוב המדיני. גם הם יכולים וחייבים לחיות לאור היד האלוקית. לא רק הפרט. הפרט היה לפני אברהם אבינו, בזמן אברהם אבינו, הנרש גלו ממרא, אחרי אברהם אבינו, אלא הכלל, דף נון, שבע שורות לפני הסוף. ישנם בעולם חסידים, פילוסופים, אנשי קודש ואנשי אלוהים, אבל אין בעולם אומה שנשמת העצמית לא תוכל להשתלם, כי אם על פי המגמה של האידאה האלוקית העליונה בעולם, כי אם ישראל. צדיקים פרטיים, ודאי יש. יום אחד, היה אדם, הוא חיפש את האמת בהודו. אחרי 10 שנים חזר, הוא אמר, האמת היא פה בתורת השם. אמרתי לו, הודו לשם. אז הוא הלך ללמוד במכון מאיר. הוא אמר, תראה, למדתי הרבה דברים בהודו. אני לומד במכון מאיר. כל מה שאני לומד שם, למדתי בהודו. אז מה מיוחד ביהדות? אמרתי לו, אולי זה. אולי זה, אולי זה. למדתי שם. אצל מי למדת שם? שרי אורובינדו. ידעתי מזה. זה הודי שתרגם את המושגים לתרבות מערבית. כך שאנשי מערבים מבינים את זה. כמו כל מורה שלא יודע לענות לשאלה של התלמיד, אמרתי לו, ומה אתה אומר? כאילו אני יודע, אבל אני רוצה ש... הוא אמר לי, הודו, קדושת הפרט. היהדות, קדושת הכלל. אמרתי, כמובן, נצח ישראל פרק י' א'. נצח ישראל פרק י' א'. נכון. בכל עם ולשון, יש חסידים, פילוסופים, אנשי קודש, אנשי אלוהים. במאמר מחשבות שבספר עקבי הצון, הוא מביא תנא דבליהו, הוא מעיד אני עלי שמיים וארץ, כל אחד רוח הקודש שורה עליו לפי המעשה שהוא עושה, בין איש בין אישה, בין ישראל, בין נוכרי, בין עבד בן שפחה. כלומר, לא רק קדושים, אלא בעלי רוח הקודש. לא רק אנשי אלוהים, רוח הקודש. בעצם, זה כתוב בתורה. נוח, איש, צדיק, תמים, היה בתורותיו את האלוהים, התהלך נוח. נוח הוא לא רק אבא שלנו, הוא אבא של כל המין האנושי. כלומר, כל המין האנושי יכול ונקרא להיות איש, צדיק, תמים, ולהתהלך עם האלוהים. כל אדם בעולם יכול, אם הוא יתאמץ. יש בחירה חופשית. הרמב״ם שונה, הלכות תשובה פרק ד'. כל אדם יכול להיות צדיק כמו משה רבינו. הוא לא אמר נביא או חכם. צדיק. והיו גויים צדיקים. יש אפילו שם יד ושם משהו חסיד אומות העולם שהם עשרו נפשם על עם ישראל והקריבו הרבה מאוד בשביל עם ישראל בשואה וכו'. אבל אנחנו מדברים על העם.
אשר בחר בנו מכל העמים, הבוחר בעמו ישראל באהבה, אוהב את עמו ישראל, עם, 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 עם. זה לא מבטל את חובת קדושת היחיד, בוודאי שלא, עוד יותר. כדי להיות צדיק בודד, אתה צריך להיות צדיק. כדי להיות צדיק בתוך עם, אתה צריך להיות סופר צדיק. עם, כן. למה בעניינים רוחניים אסור שתהיה הפרדה? ובעניינים חומריים, לאומיים, זה יותר קל. הפרדה בין מה למה? הפרטה של ה... הפרטה. ב? בעניינים הרוחניים אסור שתהיה הפרטה. נכון. ובעניינים חומריים... מי אמר שצריך שיהיה הפרטה? במקרה דיברתי על זה בצהריים. שלא לעשות הפרטה. גם בעניינים כלכליים. אמרתי שאם אתה עושה הפרטה, זה לא מדינה. זה חברת אחריות גדולה. זה חברת ביטוח. שני דברים אמרתי. זה חברת ביטוח, ולא צריך לעשות הפרטה. צריך לדאוג לאומה, ולא אוסף של יחידים, והמדינה באה לשרת את היחידים. אחר כך אמרתי, סוציאליזם זה לא למחר, אבל צריך מדינה עם קפיטליזם רווחתי, לדאוג לעניים. זה לא יכול להיות שיש במדינת ישראל עניים. זה לא ייתכן. אי אפשר לעשות בזה הפרטה. אז אני לא אומר סוציאליזם. סוציאליזם זה לא ילך. לא שלא צריך, זה לא ילך. ומה, שהכל יהיה שייך לכולם וכן הלאה, ויהיה שוויון. אבל ודאי שצריך להתערב. וגם הוספתי שהחוקים הסוציאליים, רוב החוקים הסוציאליים, זה היה מפלגה דתית-לאומית שחוקקה. כי יש שמאל ישראלי, אבל הוא לא עוסק במעמד העניים, הוא עוסק בערבים. דיברתי על זה אתמול במקרה בצהריים. לא, לא צריך להגזים. זה לא ילך, זה לא ילך פה כמו ברוסיה. גם ברוסיה זה לא הלך. אבל לא, לא אמרנו להפריט. מי אמר? למה בעניינים הרוחניים אנחנו יותר... אבל מי אמר שאנחנו יותר? לא, לא אמרנו יותר, לא אמרנו פחות. אבל זה כל אחד יכול להבין. אם אני רוצה מכולת גדולה, קטנה, זה עניין שלי. אבל אם אני רוצה שבת, קטן, גדול, במקום 24 שעות, 18 שעות, אז אני לא יכול. זה אלוקי. מה, כל אחד יחליט. ואני אתחתן עם שלוש נשים. יותר טוב. ככה היום יחולק לשלוש. אבל אתה לא יכול להפריט. להפריט שבת, להפריט גיור. מי שרוצה, כל אחד יגייר איך שהוא רוצה. אתה רוצה להיות יהודי? כן, אתה יהודי, בוא הנה. זה לא... כי זה אלוקי. אז כל אחד לא... אבל גם בדברים אלוקיים יש הפרטה. אני רוצה להיות חסיד חב"ד, ואני רוצה להיות חסיד ברסלב, ואני רוצה להיות חסיד הרב קוק. בסדר. מישהו אומר לך משהו? ואני רוצה ללמוד בישיבה, ואני רוצה ללמוד בישיבת הסדר, ואני רוצה ללמוד במכינה. מה הבעיה? ואני רוצה ללמוד ספר זה, ואני ספר זה. ואני מתפני נוסח אשכנז, נוסח ספרד. אז יש הפרטה גם. וכתוב בשולחן ערוך. וגם במשנה. מן דוד כמר אבין, בגמרא ברכות פרק ד', מן דוד כמר אבין. רבי יהודה וחכמים, מתי זמן מנחה, ערבית, לילה. ויש גם הפרטה. וכל שבט הוא מקבל ברכה לחוד. כל שבט יש לו רוחניות אחרת. גם אצל יעקב אבינו וגם אצל משה רבינו. ולעתיד לבוא תחזור השבטיות. וכל שבט יש לו אופי.
וכל אדם יש לו אופי. 60 ריבו אנשים, וכל אחד הוא שונה. אז יש דבר משותף. כולם צריכים לשמור שבת, אבל כל אחד שומר שבת בצורה אחרת. יש משותף ויש מיוחד לכל אחד. וכל אחד הוא מיוחד, וכל השישים ריבו, זה בונה את האומה. זה המובן של ברוך חכם הרזים כמבואר ואין היה. אז יש גם בעניינים רוחניים הפרטה בדברים מסוימים. ויש דברים שאין הפרטה. צניעות, כן? צריך להיות צנוע. אז יש דברים, כולם חייבים, כולם חייבים. ויש מסיפים, הצנועות הולכות רעולות פנים. לא חייבים ללכת רעולת פנים. אבל הצנועות הולכות רעולות פנים. זה במשנה שבת. כחול לכחול עין אחת. רעולות פנים, רק עין אחת רואים. וגם העין הזאת היא כוחלת. כוחלת אין הכוונה שם איפור. אלא ממרח לא יפה על העין. לא חייבים. כמובן, בימינו גם לא שייך, כי זה מושך תשומת הלב. וכל וצנועות הולכות עם רדיד, המכונה של, שמחסה כל הגוף. לא חייבים. אז יש דברים שחייבים, יש דברים שאחד מוסיף, אישה מוסיפה צניעות. יפה מאוד. אז כל דבר זה ככה. יש דבר מסילת ישרים, יש דבר משותף לכולם, זהירות, זריזות, נקיות, אחר כך פרישות, וטהרה, וחסידות. זה כל אחד מוסיף כעניינו. וגם בעניינים הארגונים, אתה חייב ללכת לצבא. כמה שנים? זה הפרטה. אחד הולך שנה, אחד הולך 3 שנים, אחד הולך 30 שנה. אבל כולם חייבים ללכת. אבל כמה, וזה, נו. אחד הוא קרבי, אחד הוא לא יודע מה, הוא שירותי עזר, קוראים לזה, תומכי לחימה. נכון. נו, באים לקראתו. חייל, מה אתה בוחר? בסדר. צריך לגור בארץ ישראל, יש הפרטה. אחד גר בתל אביב, אחד גר ביהודה ושומרון, שזה מצווה יותר גדולה, כי צריך להחזיק, שלא ייקחו מאיתנו. עכשיו יש כמעט 500,000 אנשים ביהודה ושומרון. לא יצליחו לקחת. אז, אבל אחד לא רוצה לגור ביהודה ושומרון. מכיר אנשים, גרו כמו שאני גר, אני עוזב. הוא אומר, למה? אני מפחד. הוא מפחד. מותר לא לפחד, הולך לגור במקום אחר. אל תגיד שאתה מפחד. תגיד, עניינים, תעשה מסיבת, ועשה עוגה, וזה, מה? הוא חייב לגור ביהודה ושומרון? הוא חייב. אפילו איפה שאני גר, בצמוד לכפרים הערבים, יורים. יורים עליהם. איפה שאני גר במרכז, אני אומר, אני גר ברמת גן, כי זה המרכז של היישוב, לא יורים, אין ערבים, אין. מה זה? שם בקצה, יורים. לפני שבוע ירו על ילד, פצו לו את היד. ברוך השם, מסתדר. ולפעמים שורפים, ולפעמים זה. אחד אומר, אני רוצה לגור בבית אל, אבל לא על הגבול, אלא ברמת גן. בסדר, לגור ברמת גן. כשבאתי לגור לא היה הקצה, היה רק רמת גן. מה, אז יש גם ביישוב הארץ יש הפרטה, גם בצבא יש הפרטה. למה לא? בכשרות אי אפשר לעשות הפרטה. אי אפשר לעשות הפרטה. כי אני חייב לדעת אם זה כשר או לא כשר. אדם רוצה להחמיר בבית שלו, בבקשה. אני לא אוכל, אני לא אוכל, לא יודע מה, תרנגול הודו. אל תאכל תרנגול הודו, כי זה מחלוקת, תרנגול הודו. גם בזמן האחרון היה עוד איזה תרנגול אדום שאחרתי שמו, מחלוקת גדולה על התרנגול הזה.
מי שאחד לא אוכל דגים, חרקים ודגים, הוא לא אוכל דגים. אחד הוא לא אוכל ירקות, אני לא יודע מה, חרקים, הוא לא אוכל לו ירקות. אז מה הוא יאכל? לא, אל תדאג, יש מספיק מה לאכול. אז זה בחיים שלו, אבל יש דברים, כשרות, קבועים לכולם, אז זה אין מה לדון, אין מה להתווכח. אחד רוצה להחמיר בבית, אני לא אוכל עוף בכלל, אל תאכל עוף. לא יקרה לך כלום. אבל יש דברים משותפים לכולם. אז גיור, יש הלכות גיור. אי אפשר כל אחד יגייר שרוצה. יש גרב, הוא יכול לומר, אני מחמיר בגיור. מוכתר להחמיר. לא רוצה לגייר, אל תגייר. הוא חייב לגייר. לא, לגייר מישהו אחר. אבל אי אפשר להקל. אך כי הוא גוי. וכן הלאה. לכן, התורה זה כלל ופרט. לכלל ולפרט. כלל ופרט, פרט וכלל. ויש דברים שמוטלים על הכלל, ויש דברים שמוטלים על הפרט. אי אפשר לדרוש מכל עם ישראל להיות פרושים, אבל אי אפשר שלא יהיו פרושים. וישב ישראל לבטח. איש תחת גפנו ואיש תחת תאנתו כל ימי שלמה. למה גפנו ותאנתו? ומה עם רימון? ומה עם תאנה? ומה עם חיטה וסורה? ומה עם זית? מה פישם ומה חטאתם? הסביר רבינו הרב ציונה שתאנה זה פרט, גפן זה כלל. יש עץ תאנים, כל התאנים בוסר, ותאנה אחת ביקרה. זה במשנה, יורד. התאנה שביקרה. ומה עם כלל התאנים? לא אכפת לה, היא אינדיבידואליסטית. מה היא קשורה לתאנים האחרות? היא ביקרה וגמרנו. אבל גפן זה לא ככה. כל הענבים כמעט כולם יחד מוכנים. אפשר להוריד אותם עם קומביין. וגם שותים יין יחד, חברים. בזמן המלך שלמה היה רווחה לכלל ורווחה לפרט. הכלל צמח, הפרט צמח. ופרשת כי תבוא. שמלותיכם לא בלו מעליכם, ונעלך ורגלך לא בצקע. נע רגלך, שמלותיכם. כי נעל זה פרטי. שמלה אפשר להעביר מאחד לשני. אתה יכול להשאיל לי את הסוודר שלך, כן? תודה בבקשה. במיוחד בנות באולפנה, כל יום מחליפות מגדים, ולא, כבר לא יודעים מי, מה, ויותר טוב ככה. אז זה. אבל נעל אתה לא יכול להחליף. כי אחד יש לו רחב קדימה, רחב אחורה, ויבלת פה, וכאב גב, וזה, אי אפשר. לכן, אם מוצאים אדם מת, להתיר עגונה, ואי אפשר להכיר פניו, אי אפשר לזהות על פי בגדיו, כי אולי שאל בגדים, על פי נעליו, כן, גם דיסקית בנעליים. בבוקר, פוקר עברי מהמיימיה, שעשה לי כל צורכי, נעליים. זה פרטי, נעליים. פעם הייתה בקנדה תצוגה ענקית, 300,000 איש. אישה חרדית הלכה לשירותים, אמרה לילדה, חכי לי. יצא מהשירותים, הילדה לא נמצאת. לא התבלבלה, הודיעה למשטרה. המשטרה סגרה את כל התצוגה, איך קוראים לזה? לא, הייתה זו תצוגה, לא יודע. והתחילו לחפש את הילדה. ומצאו אותה. גנבו אותה אנשים לעשות סרטי תועבה עם הילדה. צבעו לה את הפנים, החליפו לה בגדים, סיממו אותה, והמשטרה זיהתה אותה על פי הנעליים. את הנעליים לא החליפו לה.
שם גונבים ילדים באמריקה. אני רואה לפעמים נשים אמריקאיות הולכות עם ילדה, עם חוט ליד ולילדה, שלא יגנבו. בארץ אני לא חושב שגונבים ילדים, הם יכולים ללכת לאיבוד בהמון, אבל שם גונבים. אל תיסו לשם. פיקוח נפש דוחה, דוחה, דוחה. הכל פיקוח נפש. אז הולכות עם חוט, עם הילדה, או עם הילד, גם ילדים גונבים. אז יש גם כלל, יש גם פרט. אז צריך לברר מה שייך לכלל, מה שייך לפרט. אי אפשר הפרטה של הצבא. פעם ככה היה. היה הפרטה של הצבא. כלומר, אדם הוא היה שכיר חרב, היה גדוד של שכיר חרב, ושכר את עצמו למי ששילם. למדינה זו, למדינה אחרת. מלך צרפת, כיוון שהוא בלבל במוח לצרפתים, פחד שיעשו מרד, היה לו משמר פרטי של חיילים משוויץ. שהם לא אכפת להם לראות על הצרפתים. אז היה לו משמר פרטי של המלך, שוויצרי. האנגלים רצו להילחם נגד האמריקאים, כי האמריקאים עשו מלחמת עצמאות, לקחו גדודים גרמנים. כי הגרמנים הם לוחמים טובים. מהדוקס פון הסה. וזה לחמו. בסוף הגרמנים אמרו, מה אנחנו אידיוטים? אנחנו נלחם בשביל אחרים, נלחם בשביל עצמנו. מה? אבל אין דבר כזה, מה? נקים פה גדודים וכל מגד, כמה אתה משלם וזה וזה. ככה היה בזמן שפוט השופטים. היה מלחמה, כל שבט היה לו מיליציה משלו, וכל שבט שר, איך קורא זה השיר, זוכנינה, זוכנינה, וכולו וכולו, ולפעמים היה בא, לפעמים לא היה בא. ארור, אור ומרוז, אומרת דבורה הנביאה, לא באו לעזרתם בגיבורים. ראובן, לפלגות ראובן, לשמוע שריקות הדרים. הוא באמצע המראה, הוא קיבל ולטם. מה, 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 מה זה פה? שבט נפתלי, כל הכבוד. אז יש מלחמה, שואלים כל שבט, אתה בא או אתה לא בא? כרגע אני עסוק, ככה אי אפשר לנהל. יש גיוס, כולם הולכים. לא אמרנו, מלחמת השחרור לא היה. היה הגנה והתנדבות. הרבה לא באו למלחמת השחרור. והמשיכו לשתות תה בתל אביב או משהו, או מקום אחר. לכן, אז אי אפשר, או להפריט משטרה. אי אפשר להפריט משטרה. זה לא הולך. אז יש דברים שאפשר לעשות הפרטה, יש דברים שלא. גם בתורה, וגם ב... אז יש דברים שהם מעצבנים, שיש הפרטה, כגון ביטוח רפואי. זה מעצבן, וגם רפואה פרטית, יש שזה מאוד מעצבן. כי יש לי כסף, אז אני מקבל טיפול טוב. יש לי, אין לי כסף, מקבל טיפול. גם טוב, אבל פחות טוב. אז אם איש אחד אמר לי, יש לי בעיה כזאת, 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 אז הלך לרופא. הוא לא נחמד. הוא לא נחמד, אז זה לא רופא אחר. לא, הוא המומחה היחיד בארץ. אבל הוא אומר לי, אבל יש לי חבר, הלך אליו פרטי, היה מאוד נחמד. תלך פרטי. חבל על הבריאות שלך. מה זה, שערוריה? הרפואה הפרטית. וזה במתקנים של בתי החולים. אז יש לי, ראיתי שרופא אחד, בכיר, הוא בוועדה ממלכתית, והוא לחם נגד זה. אז בבית החולים הודיעו לו שעקב צמצומים בתקציב וכו' וכו', מאחלים לו הצלחה במקום אחר. קירוז, קיצור, זרקו אותו. אז אני מכיר אותו. חניך שלי בשבט. אז טלפנתי אליו, ואמרתי לו, יישר כוחך שאתה לוחם על זה. הוא אמר לי, היה לי מורה טוב.
אני, כשהייתי מדריך. מדריך זה לא בעיה להתלהב על סוציאליזם. לדבר יפה בשבט, והוא שילם את זה בקריירה שלו. לא, מדריך צעיר שמתלהב. הקיצור, אז יש פה בעיה. ויש אדם עשיר, עושה ביטוח רפואי יקר, ואותו, כן, לא, מה, זה, בכל המדינות שבעולם יש על זה דיון, דיונים כבדים מאוד. כולם מסכימים שיש טיפול רפואי מינימלי, מגיע לכולם חינם. מעבר לזה, זה רק מי שמשלם. איפה הגבול? פה יש ויכוחים. איפה בדיוק עובר הגבול בין הכלל והפרט? טוב, הבנו. כלל ופרט, פרט וכלל. כלל ופרט וכלל. פרט וכלל ופרט. כלל שצר לפרט, פרט שצר לכלל. כל היוצא מן הכלל. לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. עיין בסידור לטריה, איך הוא מסביר כל זה, כן? בקשרות, אם כל אחד יוצא להחמיר כמה שהוא לפי בחירתו, אז אם אלה יוצא שמה שקורה היום, שיש הרבה קשרויות, כי אני סומך עליו, לא סומך עליו. זה בוודאי. רב אחד אומר לי, הוא רב, אמיתי, יש לו בנים, כל אחד קשרות אחרת. כשהוא מזמין את כל הבנים, בנות מהבית, שולחן, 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 כל אחד קשרות אחרת. מה זה פה? אבל מה, שככה יכול לפעול עצמו את החומרות שלו. בסדר, אבל כאילו זה. תראה, אני אפגיש אותך עם הרב הזה, אבל תלך עם שרפץ שלא ירביץ לך. תראות, מה זה פה? והכי חמור, ואיך אני יודע שזה קשר? קשרות של הרב יעקב ברקוביץ'. מי זה? הנה פה כתוב. לילוי נשמת, הוא מת. איך אני יודע? אני יהודי פשוט. כשרות הרב ברקוביץ', איך אני יודע? לא, יש באמת רב ברקוביץ'. אבל איך אני יודע שהוא נתן לזה כשרות? כתוב. מה כתוב? כמה זמן לוקח לתפיס? אבל יש תעודה. כמה זמן לוקח לעשות תעודה במחשב? 3 דקות. איך אני יודע שזה לא זיוף? איך אני יודע שקיים הרב ברקוביץ'? איך אני יודע שהוא לא רפורמי? איך אני יודע שזה לא זיוף? אני יהודי פשוט. מה, אני הלך לאכול לי איזה פיתה פלאפל, אני צריך לעשות שם חקירה 3 שעות? אני יודע, תביא לי אם אני רוצה לאכול. אז אני רוצה להיות בטוח. האדם רוצה להחמיר כשרות נוספת, אין בעיה. אז כתוב פה, כשרות הרבנות הראשית, פלוס של בדץ של הרב סטנלי פינקל. בסדר? נוסף, אבל לא פחות. אבל זה עולה כסף. אבל הכל עולה כסף. הוא רוצה שאנשים יעבדו. אז אתה יכול להוסיף. אתה חייב ללכת לצבא. אתה רוצה ללכת 30 שנה? יפה מאוד, אבל לא פחות, לא ללכת בכלל. אז לכן צריכה להיות כשרות ממלכתית. מי שרוצה להחמיר, יחמיר. אז יש, אדם הוא שואל אותי, מותר חלב נוחי? אני אומר, אם יש הכשר. אם יש הכשר, אז זה כשר. יש שמחמירים, בבקשה. מי שרוצה להחמיר, יחמיר. אבל מי שלא רוצה להחמיר, זה קשר, נקודה. הוא לא רוצה את החומרה הזאת, הוא רוצה חומרה אחרת. כל אחד מחמיר מה שהוא רוצה. אסור לך לגזור את הפאות. צריך להשאיר 5 מילימטר. כל השטח הזה. אבל אני רוצה פאות 50 סנטימטר. בבקשה. אז הוא מחמיר. יפה מאוד. אבל אי אפשר שיוריד את הכל, כמו בתמונה של הרמב״ם. אין לו פאות. סימן שזה לא תמונה של הרמב״ם. גם הוא לבוש שם
כמו טורקי. הרמב״ם לא היה טורקי, היה מצרי. לא היה מצרי, היה יהודי, אבל היה לבוש, לבוש מצרי ולא לבוש טורקי. זה לא תמונה אמיתית. גם הוא טורקי, וגם הוא אין לו פאות. זה לא הרמב״ם. נקודה. אז אתה צריך חצי, ולא לאנשי אופנה, נכון, נסות פה הכל כמו כדור בילארד, שהכל מורד. אי אפשר. צריך להשאיר פאות פה מפינת המצח, יש פינה במצח, והלחצון, כל זה צריך שיהיה ופה וכולו. אתה. זקן, אי אפשר עם תער, אבל לא כתוב איזה אורך צריך. אחד רוצה מילימטר, זה יהיה מילימטר. אחד רוצה זקן ארוך עד המותן, וזה לא המותן. אבל מילימטר, משהו, כל אחד חייב. אז יש דבר כללי, ונוסף לכך יש פרט. טוב, בואו נחזור לכאן. בדף קוף דלת, כלל הוא פרט, פרט הוא כלל. למען דעת, שלא רק ירידים, חכמים מצוינים, חסידים ונזירים ואנשי קודש חיים באורי דה אלוקית, כי גם עמים שלמים, מתוקנים, משוכללים בכל תיקוני התרבות ושום מדיני. עמים שלמים הכוללים את כל שדרות האנושיות השונות. צדיקים, בינונים ורשעים. אנשי רוח ואנשי חומר. חיילים ומורים. תלמידי חכמים ואנשי עמל. כולם. מרום. מן רום האינטליגנציה האמונתית. כתוב אומנותית, נכון? צריך להיות אמונתית. יש למי שהוא מתוקן? מה כתוב? אמנותית. טוב שיהיה. לא משנה. היה צריך להיות אמונתית. לא משנה, הבנו. תלמידי חכמים, הפרושית, פרושים. אמרנו, לא כל אחד יכול להיות פרוש. המשכלת והקדושה, המערכות הרחבות, הפרולטריון, הסוציאליות, הפוליטיות והאקונומיות. אנשים פשוטים, אנשים לא עשירים, אנשים פועלים. עד הפרולטריון. זה השכבה הנמוכה לכל פלגותיו. אפילו היותר נמוך ומגושם. וכל אלה בונים עם. ציבור, צדיקים, בינונים ורשעים. וגם הציבור הזה, אין מה לעשות. תמיד יהיו צדיקים, בינונים ורשעים. אבל הכלל יכול להיות קדוש. איך אתה עושה את זה? ואיך אתה עושה חלבנה שהיא מסרחת, אבל בתור, יחד עם 10 סממנים אחרים, זה עוד יותר מריח טוב, אבל לבד היא מסרחת, אבל יחד עם כולם, יפה מאוד. לכן זה נקרא עם. אז יש שלא מבינים מה זה עם. אין טענות, 2000 שנה לא היינו עם. אז יש שלא מבינים מה זה עם. אבל רוב העם היושב בציון הוא מבין מה זה עם. זה רק שוליים לא מבינים מה זה עם. חרדים שוליים וקצת, לא כל החרדים, ושמאלנים שוליים וליברלים שוליים, זה שוליים, לא מבינים שאנחנו עם. חזרנו להיות עם. האדם הולך לישון ובבוקר הוא קם והוא מרגיש שהוא עם והוא מתחיל ללכת. הרגשנו שאנחנו עם הרבה זמן לפני קום המדינה. אם לא היינו מרגישים שאנחנו עם, אז לא היינו מקימים את המדינה. הקמנו את המדינה כי רצינו להיות עם, כי נמאס לנו לא להיות עם. זה כתוב באורח חיים בסוף פרשת בחוקותיי. איך תהיה הגאולה? הגאולה תהיה בזה שנאמר,
אנחנו רוצים להיות עם. נמאס לנו ללקט פירורים תחת שולחנם של אחרים. ונקום. דרך כוכב מיעקב וקם שבט מישראל. מה זה שבט? הוא אומר, קבוצה שלמה של אנשים. אפשר להסביר שבט, מקל, מושלים. הוא מסביר שבט. הוא אומר, כמו שעמים קמים, ככה תהיה גאולה. שעם יגיד, למה? עם יגיד, כי בגלות אנחנו חולים. אנחנו בבית החולים. הגלות זה בית חולים. אבל לפעמים, אדם הזה, בית החולים, מציל את האנשים. באמת טוב מאוד. אבל לפעמים אדם, הוא כבר בריא, נמאס לו בבית החולים. אדוני הרופא, מתי אני יוצא? חכה, חכה. בעשר יש הרופאים בודקים. נו, זה כבר עשר. זה עוד רבע שעה, עוד חצי שעה. הרופאים, טוב, אתה יכול ללכת. אני הולך רגע. אתה צריך ללכת למשרד, לחתום נערון למשרד. רגע, הוא משתגע, הוא כבר לא יכול להישאר בבית החולים. כי הוא כבר בריא. אז אותו דבר, העם היה בגלות, היינו חולים. אז זה, זה וזה. אדם חולה, זה טוב, בית חולים. אחות, כן. אחות, תביא לי קוסטה, קוסטה. אחות, כואב לי בעץ, בעץ, בעץ. אחות, ואחות רצה מאחד לשני, מאחד לשני. אבל כשהוא בריא, הוא לא רוצה אחות, הוא לא רוצה כלום, הוא רוצה לצאת. אז העם היושב אצלי בגלות, כבר רוצה לצאת, די. טורקים, אפשר לבוא לארץ? לא, אפשר, כן, לא, כן, לא, כן, לא. לא נותנים לבוא. הבריטים, אפשר בריטים? לא, אפשר לבוא. נשבר, כמו בנם במשרד, כן. אני יכול לקבל את הטופס הזה? קודם אתה צריך להחתים במשרד שלוש. אתם משרד שלוש, כן. סגור, תבוא מחר. מה מחר? משרד שלוש. כן, אין בעיה, אבל אתה צריך קודם כל חתימה של מספר ארבע. מה מספר ארבע? בוודאי, אבל זה לא אתה צריך לבוא, אתה צריך לבוא עם אשתך. טוב, בא למוחרת עם אשתו. ככה מסובבים אותו שבוע, שבוע, זה בסוף. ולא נמאס לו, קר את השולחן, שובר את הכל, וזה כן, כן, יד, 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 ורגש, יד, יד, יד. אז גם נמאס לנו, עשינו מלחמת עצמאות, וכזה, הבריטים, כן, לא, לא, אבל אמרתם מדינה, לא אמרנו מדינה, אמרנו בית לאומי. אפשר לדעת מה זה בית לאומי? בית לאומי. Very well indeed. מה זה, go home. מזוב, נמאס לנו, עשינו מלחמת עצמאות, וכל הפלפולים, וכולם, איזה נמאס. גם מלחמת ששת הימים, בלבלו לנו במוח. אז שר החוץ, דיבר עם אמריקאים, דיבר פה, דיבר שם, וזה, וזה, וכל טוב, נראה, אם אתם כן גמר גם כזה. בסוף נשבר, תקפנו וזה, למה תקפתם? מה זה? זה נודניקים. לכן, ברוך השם, שהתעוררנו להיות כלל, וזה התעוררות הרבה זמן. בלי זה, בלי התשוקה להיות כלל, לא הייתה קמה מדינה. וזה בגלל שהברינו. אלפיים שנות גלות זה טיפול רפואי ארוך. ועם ייסורים נוראים ואיומים. טוב, אשרינו שם.